עוד המטומטמים האלה ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתא הכושל שלהם עד עכשיו, ועושים לי זמזומים של סוסיתא מטומטמת בתוך המוח, וכל מיני כאלה. בערך והשעה 7:28, 5 בפברואר שנת 2023, יום ראשון. גם ברך שמאל שלי אני בקושי הולך עליה, ויש לי כאבים בלי שקיבלתי אף מכה כבר יום שני, ואותו דבר היד הזה כל שבוע שעבר וגם עכשיו, בהמשך לכל מה שסיפרתי על שביבי הסוסיתא שלהם, והם כל פעם עוברים מעבר לעבר, פעם עושים לי דקירות בגב בצד ימי למעלה, פעם בבוענים של הרגליים, פעם בזה, פעם בעצם החזה, פעם קופצים מפה, הם קופצים לשם, וזמזום של סוסיתא בתוך המוח, וכל פעם שאני נשכב על המיטה, אז הם עושים לי עוד הם עושים לי את הזמזום של השינה. אז אני נשכב לנוח, אין לי כוח לעשות וידאו, אז אני אומר, זה כל מיני דברים, בקיצור, זה מה שהם עושים כל הזמן. עושים לי את הזמזום של השינה שאני אשן, ככה, ולפני זה, ככה הם החליפו לי את המנגנון הטבעי של ההירדמות. החיות האדם האלה, שזה יהיה לי ככה לצמיתות. עם אחשימם, שעשו את זה לעצמם, למה לי? עם אחשימם, אם זה טוב בשבילי, למה זה לא טוב בשבילם? בהמשך לכל מה שסיפרתי.